למעשה ברגע מסוים אפשר להודות שהדיון על מזרחים בישראל, הדיון על עוני בתוך הדיון הזה, הלך וקטן בספרות הביקורתית המזרחית, וככל שהשפעות הגלובליזציה העמיקו את עונים של מי שנמצאים בשוליים, כך קטן הגוף המחקרי העוסק בתיאורטיזציה של מזרחיות, באופן שיהיה רלוונטי לתהליכים האלו. כמובן לא באופן גורף, אנחנו מכירים גם את העבודות של אנריאט, גם של סיגן לגרון, אנחנו מכירים גם את העבודות של פנינה מוצפי על נשים מזרחיות בשוליים, אנחנו מוצאים את זה, אני חושבת גם אצל יפעת בדיון המשפטי, אבל בכל אופן הדיון על עוני הולך וקטן בתוך הדיון הגדול יותר על מזרחים, אפשר לראות את זה בדוח ועדת ביטון, שהדיון בעוני בעצם לא ממש נמצא שם. במקביל נעדרה על פי רוב הביקורת המזרחית התייחסות להשתתפות המזרחית הפעילה בכיבוש, מהטענה שאנחנו ערבים יהודים ועד הטענה שהעירובות בין ערבים לבין מזרחים היא תוצר של הפרדה ציונית, לא נוצר שיח ביקורתי מזרחי שמבקש לבחון את תרומת המזרחים לכיבוש ולדיכוי הערבים בישראל ואת הרווח שהעניק עליהם תרומה זו. בהקשר זה לא היה מפתיע לשמוע את ההודעה של דובר בית"ר ירושלים באפריל 2016, מי שזוכרים, שכשטענו נגדו אין ערבים בבית"ר ירושלים, הוא אמר למה אין ערבים? יש לנו שחקנים ערבים יהודים, הבעלים הוא ערבי יהודי, הוא מגיע מתימן, הוא ערבי, מה אתם רוצים? הכל בסדר. אז דודאי, הדובר של בית"ר ירושלים, הביא עד אבסורדום את המאבק התרבותי המזרחי, הוא גם הצביע על כך שזכויות האזרח של מזרחים בישראל עברו מוביליות משמעותית, ושעתה הוא יכול לדבר בלי חשש שיחשבו אותו לערבי-ערבי, הוא יהודי-ערבי. דוגמה אחרת להתנהלותם של מזרחים שנבחרו לכנסת הרבה פעמים בגלל היותם מזרחים ועל הטיקט המזרחי ומושכים ידם מכל טיפול בתוצאות הקשות של ניאו-ליברליזם, אנחנו רואים למשל בדוגמה אחרונה שעלתה לכותרות של מכלוף מיקי זוהר, יוצא קירת גת, הוא מקפיד לשים את השם מכלוף בשם שלו, בן 37, והוא יושב ראש ועדה שהוא הקים, הוועדה המיוחדת לצדק חלוקתי ולשוויון חברתי, וכשנשים הגיעו אליו לדבר על העוני שלהם ביום מיוחד שעסק בעוני בוועדה, הוא צעק על אחת הנשים, אני לא עובד אצלך, את אל תספרי לי על עוני, אני יודע מה זה להיות, אני עזרתי לעצמי ואני מרוויח הרבה מאוד כסף. אז כל הכבוד למיקי זוהר, זה באמת יפה שהוא התקדם ככה. אני רוצה היום בהרצאה להציע מסגרת ניתוח נוספת שלדעתי מסייעת לפענח את הדינמיקה של המבנים החברתיים, הקושרים מזרחים רבים בפריפריה אל השוליים, או לחילופין מסייעים להם ליהנות מפירות השלטון. וזאת לא מסגרת שאני מבקשת לבטל מסגרות קודמות, אלא אני רוצה להוסיף אותה כאופציה נוספת להתבוננות. אני מבקש לטעון שהתבוננות במזרחים בישראל לא יכולה להיעשות אך ורק באמצעות השתייכותם אל השוליים הכלכליים והפוליטיים, אלא חייבת להתייחס למאפיין מרכזי בקבוצה זו, היותם יהודים במדינת היהודים, במדינה יהודית. ההשתייכות אל ההגמוניה, לא פחות מאשר ההדרה אל השוליים של אותה הגמוניה, מעצבת ומכתיבה חיי מזרחים בישראל. בנוסף, אבקש לטעון שהקשרים ההיסטוריים בין עוני לבין קולוניאליזם, הופכים את השיח הפוסט-קולוניאלי התרבותי לשיח דקעני בפני עצמו, במיוחד כלפי נשים. אני רוצה לטעון שהמציאה, כמה דברים אני רוצה לטעון? אני רוצה לטעון. פשוט תטעני. כן, כאילו צריך, נכון? בלי לרצות, פשוט תטעני. נכון? אני טוענת. שהמציאות הגלובלית מצד אחד, והתחייה התרבותית המזרחית מצד שני, דורשות רוויזיה של תפיסה תיאורטית זו. בסדר. רוויזיה שהיא קריטית כדי לאפשר הצגת תביעות פוליטיות של מוחלשים בכלל ושל נשים בפרט, גם כלפי חברי וחברות קבוצת ההשתייכות הזהותית התרבותית שלהם. כדי לעשות את זה אני רוצה להפנות מבט אל מושג ה-white trash האמריקאי ולהציע אותו כמסגרת מושגית באמצעותה ניתן להבין את הקשר בין שייכות להדרה של מזרחים בישראל. עכשיו אני עושה את זה כמובן בלב כבד, כי יותר סבבה לי להיות השחורה בסיפור הזה, ופחות הלבנה של ה-white trash, אבל אני חושבת שיש רווח גם תיאורטי וגם אקטיביסטי בהתייחסות
דרך המסגרת הזאת, שכאן היא כמטאפורה נמצאת. אפשר לחשוב על כל סיטואציה אחרת, שבה קבוצה היא בעת ובעונה אחת משתייכת להגמוניה, אבל היא נמצאת בשוליים שלה. כינוי הגנאי, white trash, בציבוריות האמריקאית מתייחס לעניים לבנים, חסרי רכוש, שלעיתים קרובות חיים בסחירות באתרי קרוונים באזורים שונים בארצות הברית, ובעיקר בדרום הכפרי. זה מונח שנחשב מבזה, ועולם הדימויים שכרוך בו של עוני, ניוון, פשע, פריצות, שתיינות ואלימות. לעיתים נעשה שימוש במונח זה על מנת לגנות לבנים שאינם בהכרח עניים, אך אינם מתנהלים על פי אמות מידה בורגניות. חוסר טעם, צעקנות או רעבתנות עשויים לגרור את השימוש במונח. אתם יכולים רק לחשוב על טראמפ ולמצוא את המקבילה לדבר הזה. לפעמים מייחסים את זה גם ל-working white class, כדי להגיד, תיזהרו, אתם מאוד קרובים לזה, תזכרו מאיפה באתם, לאן אתם עלולים ליפול אם לא תצייתו לחריצות אינסופית. בספרה White Trash, The 400 Year Untold History of Class in America, ננסי אייזנברג עומדת על ההיסטוריה המעמדית של ההתיישבות הבריטית הקולוניאלית בארצות הברית. הצורך של השלטון בצמצום מספר העניים במטרופולין הבריטי הביא למשלוחים של האוכלוסייה שנחשבה למנוונת ולא פרודוקטיבית אל החלקים הפחות פוריים של העולם החדש במאה ה-17. אייזנברג מפרקת את המיתוס החלוצי האמריקאי שנבנה במהלך המאה ה-19 על ידי היסטוריונים שהדגישו את הגבורה ואתיקת העבודה של החלוצים ומחקו בתוך כך את ההיסטוריה של חסרי האדמה, מרוששים, מי שיסומנו ככישלון הגזעי, ה-white trash. היא מבקשת להזכיר את מה שנשתכח בהיסטוריה האמריקאית, שרוב תוכניות ההתיישבות של המאות ה-17 וה-18 נבנו על פריבילגיה והחטפה, כלומר על מבנה מעמדי, קודם כל. לה נורא נורא חשוב גם להדגיש את זה, מכיוון שההיסטוריה האמריקאית מדמיינת את עצמה כעולם החדש שאין בו מעמד, שהוא נפרד מהעולם המעמדי הבריטי. בימי ההתיישבות הראשונים, גברים מונעי רווח ובעלי חברות מניות קיבלו את הרשות לשעבד אפריקאים ואינדיאנים וכן את העניים הלבנים. הקולוניות היו לסוג של וורקהאוס ענק, שבו עבודה ולעיתים בכפייה נחשבה לתרופה לעוני הכרוני ופירותיה לרווח לגיטימי למעמד הגבוה. הסופר הצרפתי, מי שנחשב להביא תורת הגזע, ארתור גובינו, האמין שהמאבק בין הגזעים מקביל למאבק בין המעמדות. גובינו טען לקיומם של שלושה גזעים, לבן, צהוב ושחור, שניתן להשוותם למעמדות בחברה הצרפתית שלאחר המהפכה. הגזע הלבן מקביל למעמד האצולה, בהיותו בעל תכונות נעלות של אהבת חירות, כבוד, רוחניות. הגזע הצהוב הוא חומרני, קטנוני, שקוע בדחף קבוע להשיג שגשוג כלכלי, ובתחתית אנחנו מוצאים את השחורים חסרי אינטליגנציה, בעלי חושים מפותחים ומקבילים להמונים בשיטה המעמדית. איזה במקרה... אוקיי, אני עוד מעט אדלג. אין זה במקרה... מה? עברו 10 דקות, את מאמינה? לא, אני בשוק מהדגלונים של ריאף, פשוט זה מקצועי. יאללה, אני... כן, לא, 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 לא. אין זה במקרה שגובינו עושה שימוש במבנה המעמדי של החברה הצרפתית לבין ההיררכיה שהוא יוצר בין קבוצות של נכבשים לבין הכובשים הלבנים. עולם המושגים הקולוניאלי האירופי נשען על עולם המושגים מעמדי, ושני משטרי השיח האלה הזינו אלה זה את זה עם הופעת הקולוניאליזם המודרני במאה ה-16, ואני טיפה אדלג. אוקיי. העניים הכרונים הלבנים הפכו עם הזמן במדינה האמריקאית, כמו גם במטרופולין שיצר אותה לסמל, לסכנה עומדת בפני הגזע הלבן, סכנת הניוון הגזעי, ואולי חלק מאיתנו רובנו מכירים את השיח האוגני שמבקש לצמצם את הניוון האפשרי לגזע ולהשביח את הגזע לעתיד, והרבה פעמים אנחנו מכירים את הדיון באוגניקה כדיון שרוצה תוהר גזעי, אבל אנחנו שוכחים שחלק גדול מהאנשים שמנופים בתוך התהליך הזה הם גם אנשים לבנים. הם העניים הלבנים שנחשבים לא רצויים. האוכלוסייה של ה-white trash, שזה כבר ביטוי רווח במאה ה-19, מתויגת כאלכוהוליסטית, נוטה לפשע, מנוונת, מלוכלכת, כזאת שצריך לצמצם את ההתרבות שלה לעתים בכוח, בעזרת עיקור כפוי וכו'.
עכשיו, באופן דומה להיסטוריה של הווייט טראש, אנחנו יכולים למצוא דוגמאות, למשל, לזה שהחברה בישראל ועוד היישוב היהודי בישראל בתקופת בארץ ישראל של תקופת המנדט, נבנה מלכתחילה כחברה מעמדית. תוך כדי עבודה על הפייפר הזה שאני כותבת, נתקלתי בתזה הנהדרת של סמדר שרון, שפרק ממנה עוסק באשקלון, אני מגיעה מאשקלון, ובתוך זה יש סיפור שמראה נורא נורא יפה את הבנייה המעמדית בילט אין של החברה הישראלית. היא מתארת את הסיפור של אשקלון. אשקלון נכבשת, נשארים שם כ-2500 ערבים. הם נשארים עוד איזה שנה או שנתיים, ובסוף מחליטים לגרש גם אותם, כי מחליטים שאשקלון צריכה להיות יהודית לגמרי ולא יהודית ערבית. באזור של מג'דל, שהיא העיר שעל חורבותיה נבנית אשקלון, יש את המעברה, לשם מגיעים סבא וסבתא שלי. ובמקום אחר, ליותר קרוב לים, חברת עמידר, אותה חברה שבונה את הדירות של השיכון הציבורי, חברת עמידר בשיתוף הסוכנות הציונית, ההסתדרות הציונית בדרום אפריקה, בונה שכונת פאר. היא בונה את הפרידר כשכונת פאר. עכשיו, אנחנו בזיכרון הקולקטיבי שלנו, שנות ה-50, צנע, רעב, לכולם היה קשה. לא, באפרידר בנו וילות, בשנת 50. זה נורא יפה לראות את זה, וזאת אותה חברה שאחר כך כשמתחילים לפנות את המעברות, בונה שיכונים. והשיכונים האלה הם בתת סטנדרט. עכשיו, מה יפה שכשמתחילים לפנות את המעברה, בתוך המעברה גם יש ניצולי שואה. ניצולי השואה הם נכון מין משהו אמצע כזה, בין המזרחים שלא רוצים שיתקרבו אלינו בכלל, לבין בכל זאת הניצולים הם קרובים קצת. אז מסכימים לקבל אותם לשולי שכונת הפרידר לשיכוני חיסכון. אז זה מסתדר נורא נורא יפה. אין ערבים בכלל, אנגלו-סקסים ואירופאים הערביים בשכונת וילות, במה שהם קראו הריביירה של המזרח התיכון, שעד היום הסטנדרט של הבנייה שם הוא כזה שזה כאילו, וואו, כזה אני רוצה. ובשוליים שלהם, בשיכונים שהם בסטנדרט יותר גבוה, ניצולי שואה, ובשיכונים האחרים המזרחים. עכשיו, לא רק זה, אלא ויש המון המון דוגמאות, אפשר, כל המחקרים משנות ה-70, משנות ה-80, של סבירסקי וברנשטיין ורוזנפלד וקרמי, שמראים את הבנייה של המעמד הבינוני בישראל, שנשען על פרולטריזציה של מזרחים. כלומר, שיש כאן משהו שהוא מעמדי, שהוא בילט אין לתוך החברה, כחברה שמבקשת להיות מעמדית, עוד לפני שהיא רוצה להיות גזענית. זאת אומרת, היא זקוקה להפרדה המעמדית הזאת בתוך ה... וכולי. אוקיי. אז ההשוואה הזאת לא נוגעת רק למעמד, היא נוגעת גם לייצוגים תרבותיים. למשל, אנחנו מכירים את כל השותפות של השתתפות היתר של מזרחים בתוכניות ריאליטי. אותו דבר אנחנו גם מוצאים אצל ווייט ראש. אנחנו מוצאים את הדיון הזה בשאלה, מתי התחילו לדבר על ווייט ראש? איזה עיסוק גניאולוגי, ויש גם בעיסוק הסוציולוגי הישראלי, מתי התחילו לדבר, להגיד מזרחים? מתי נוצרה הקטגוריה הזאת? יש דיון בתיוגים חברתיים, האישה של הווייט ראש השמנה, המינית מדי, החשופה מדי, כל הייצוגים התרבותיים האלה וכל השאלות האלה של איך היא צובעת, אם אין לה כסף, למה? כל הדברים האלה אנחנו מוצאים גם אצל ווייט ראש וגם ביחס למזרחים, ובעיקר הדבר הזה של העיסוק בלימינליות של הקבוצה, בדבר הזה שהיא לבנה אבל היא מלוכלכת, זה יהודים אבל הם לא כמונו. אז הדבר הזה מחבר אותנו גם, טוב אני מדלגת הרבה, ואז אני רוצה להגיד ככה, חלק גדול מהמאבק המזרחי, כמו מאבקי מיעוטים בכלל באופן כללי, נועד לייצר תחושת מכובדות, תחושת ערך לחברי הקהילה. אך עלייה וקוץ בה, המאבק לייצור מכובדות, לניסוח זהות פוזיטיבית, עובר לא פעם דרך בנייה או שחזור של היררכיות חדשות ישנות. וכך, כפי שנשים לבנות מן המעמד הבינוני במערב הצליחו יותר מאחרות למנף את המאבק הפמיניסטי לטובת שבירת תקרת הזכוכית אחת אחרי השנייה,
כך צאצאי האליטות המזרחיות הישנות, ובעיקר הגברים, מצליחים יותר מאחרים למנף את המאבק המזרחי לטובת מוביליות. אלא שבמקביל להישגים אלו, מהם נובעת השתלבות גוברת והולכת במרכז ההגמוני, לא נולדה תפיסה מזרחית סדורה הנוגעת למקום הפריבילגי של מזרחים בישראל, היותם יהודים, ולאחריות הפוליטית הנובעת מפריבילגיה זו. העמקת הפערים בין מזרחים שפרו פריבילגים, מיקי זוהר, לבין מזרחים שעונים הוא עומק, נשות הדיור הציבורי, מאיימת להפוך קטגוריה זו לחסרת בסיס פוליטי להתנגדות. המשך הפרקטיקה של חלוקת משאבים כמו מזון במשפחה על פי מין, למשל 9 גברים מזרחים באקדמיה תקניים על כל אישה מזרחית אחת, מעידה על הממשיות של האיום הזה. דווקא בעידן שבו החזון של החייאת הארכיונים, כפי שחביב עבדיה מדברת עליו, ישנה חשיבות קריטית לזיכרון של המאפיינים האוליגרכיים והפטריארכליים של קהילות יהודי ארצות המזרח. קהילות יהודי ארצות האסלאם בעת החדשה התאפיינו במיעוט של עשירים ובשכבה גדולה של עניים, בין היתר כחלק מתהליך שהעמיק עם חדירת המערב. מעמד בינוני ואליטות חדשות נוצרו בתוכן תוך כדי שיתוף פעולה עם כוחות קולוניאליים אירופאים. חיים מזרחים בישראל, כמו חיים יהודים או חיים אשכנזים או חיים ערבים בישראל, לא יכללו באופן אוטומטי בשורה חדשה לנשים או לעניים. את הבשורה הזאת יש לנסח באמצעות ראייה ביקורתית ולא רק מאדירה של העבר והמבנים החברתיים שלו. החייאה לא ביקורתית של מורשת העבר מחייה בהכרח גם היררכיות בעלות שורשים עמוקים לא פחות משורשיו של המקם. היררכיות המבקרות את כבודו של הרב על פני כבודה של הגרושה, המגישה את המזון העשיר לצלחתו של הגבר ומותירה שירים לאישה. יש לי קטע עם אוכל. זרקת בילך. הנה, דקה. בעולם שבו ההגמוניה אשכנזית או שאינה אשכנזית ממילא פועלת בקודים פטריארכליים, בין אם הרטוריקה של מובילה והיא אוניברסלית ובין אם לאו, מזרחיות שאינה מציבה אלטרנטיבה להיררכיה זו מקנה לה משנה תוקף באמצעות הפעולה המדומיינת כפעולה חתרנית. תודה רבה.